אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה באמת לתמר וליותם על העבודה הנפלאה שהם עושים עם אתר פנקס בכלל ועל הכנס המדהים הזה בפרט שמתרחש כבר השנה השנייה. ותודה רבה לכם שנתתם לי את ההזדמנות להרצות בפני כמה מהאנשים המובילים והחובבים הנאמנים שבתחום הזה. זה לא דבר של מה בכך להגיע ככה באמצע הבוקר, אז באמת תודה לכולכם שאתם כאן. יש לנו תחום נפלא, נכון? דינמי, מרגש, יצירתי, צבעוני. אולי זאת הסיבה שספרות ילדים ונוער הפכה בשנים האחרונות לענף מאוד מבוקש, שהרבה יוצרות ויוצרים רוצים לפעול ולהצליח בו. אני חושב שכולם או רוב האנשים מכירים פה, כן, דווקא במוקרם בפרושב, מכירים בוודאי את הסיפור על סופר הילדים ומנתח המוח, שמדברים זה עם זה, ומנתח המוח אומר לסופר הילדים, כן, אני חושב שמתישהו אני ארביץ איזה ספר ילדים. ואז ספר הילדים מסתכל עליו ואומר, כן, אני חושב שמתישהו אני ארביץ איזה ניתוח מוח. לכתוב ספרות ילדים ונוער זה קשה. לכתוב ספרות פנטזיה לילדים ולנוער זה קשה, אני לא יודע אם יותר, אבל בטח שלא פחות. הקושי הזה מובלט פעמים רבות על ידי הניסיון להשוות בינינו בין מה שקורה בארץ לבין מה שקורה בעולם, ונראה שעדיין לא נמצאו הטולקין או הג'ייקר רולינג החדשים הישראלים. איכשהו הרבה פעמים שקוראים לגבי ספרי פנטזיה בכלל וספרי פנטזיה לילדים ונוער בפרט, תמיד יש את מי שכותב הטולקין הבא, הטולקין הבא או ג'ייקר רולינג הבא או זה או על המשקל ההפוך, לא בדיוק הרולינג הבא. כך שההשוואה הזאת היא תמיד קיימת. אז האם יכולה לצמח בישראל בעצם ספרות פנטזיה מצליחה לילדים? ומדוע היא מתקשה להמריא בארץ לפחות, שמסתכלים על זה בקנה מידה עולמי? אני לא אתיימר להסביר בתוך 20 דקות את כל הסיבות לכך שספרות פנטזיה מקורית לא מצליחה בארץ כמו זו הזרה, כי דווקא זו הזרה שמגיעה אלינו מחו"ל ומתורגמת, נהנית מהצלחה, אני חושב, באמת כבירה ורק הולכת וגוברת אפילו. כמו כן, אני לא אוכל להזכיר את כל היצירות שיוצאות, יצירות המקום שיוצאות בז'אנר הזה, למרות שאני חושב שכן אפשר לראות בשנים האחרונות מגמה של פריחה, שיש לנו יותר ויותר יצירה מקורית, מקומית, גם לפנטזיה לילדים וגם לבני נוער. במקום זה אני רוצה להתמקד במספר נקודות מרכזיות ובמספר יצירות. חלק מהדברים שאני אגיד אולי ישמעו נדושים וברורים מאליהם, אבל לאור חלק מהדברים שאני אציג, כנראה שהם לא מספיק ברורים מאליהם. מי שעזרה לי בגיבוש ההרצאה, למרות שהיא לא ידעה את זה, היא נועה מנהיים, עורכת בהוצאת כנרת זמור אביטן. שאותה שמעתי מרצה ערב אחד על כך שסופרים וסופרות רבים מדי מתעקשים לכתוב על עליות גג ועל מרתפים כשבארץ יש לנו לכל היותר בוידן. וזה בשבילי עזר בצורה מאוד מוחשית וויזואלית לעשות סדר לגבי אחד מהדברים ש... אחת מהסיבות שכל מיני נרטיבים כאלה, כשהם נוצרים במקור בארץ, מתקשים לתפוס גם מצד ההוצאות, מה שמתסכל לא מעט יוצרים, וגם מצד הקהל שלא ממהר לקנות את הספרים האלה גם כשהם יוצאים. במילים אחרות, יוצרים רבים מדי מושפעים מנרטיבים מחו"ל, בעיקר ארצות הברית ובריטניה, ומנסים לכפות מרכיבים על הסיפורים שלהם, מנסים לכפות מין עלייה לא הגיונית ארצה לכל מיני רכיבים שמגיעים מחו"ל. לזה מצטרפת מחשבה מיוחדת לספרות ילדים ולנוער, מחשבה מצערת מבחינתי, וזה הולך בנוסח שבלוף שלא היה עובד בספרות רצינית למבוגרים,
דווקא יכול לעבוד בספרות לצעירים. כלומר, כל מיני דברים שזה לא בדיוק ככה, לא בדיוק סגרו את הפינה האחרונה עד הסוף כמו שצריך, אבל זה בסדר, כי זה ילדים, אז נוכל להחליק את זה. זה לא תמיד המצב, אבל זה קורה. אז בואו נסתכל על מספר דוגמאות כדי להמחיש את הנקודה, ואני בטוח שגם אם אני לא אזכיר שמות, נוכל להבין את הבעייתיות של המגמה. הדוגמה הראשונה לקוחה מספר העבדים לבני נעורים צעירים, וממנו לקחתי מספר אלמנטים, זה לא הדברים היחידים שהבעייתיים, אבל כמה נקודות. הספר מתחיל בלב פארק עירוני בישראל של ימינו, באמצע אוגוסט מתברר, ושם זה מתחיל עם ערפד לבוש שחורים ועטוי גלימה שמתגנב בחשכת הלילה כדי לצוד. וזה הרי ברור שכל ערפד חייב להיות לבוש שחורים, והוא יסתובב עם גלימה כזאת, ככה כי הוא הרי ערפד, למרות שזה אמצע אוגוסט. כנראה שיש להם יכולת להתמודד יותר טוב מאיתנו עם טמפרטורות. במקביל, בזמן שהוא צד בפארק רחב הידיים, כי יש לנו הרבה פארקים רחבי הידיים בישראל, זה ידוע, לא? במקביל חוליית צעדי ערפדים שחבריה נושאים שמות אנגלוסקסיים להחליא, או לפחות שמות שיכולים להתפרש כאנגלוסקסיים, עורבת במטרה לצוד אותו. כמובן שגם הם לבושי שחורים מצוידים במיטב הטכנולוגיה שניתן, ו... מאוד קל להם להתאמה באוכלוסייה, זה לא בולט בישראל. כדי לצאת לצייד הם לא מוצאים את הרכב מן החנייה, כמו כמונו, אלא מן המוסך, כלומר מן הגראז' שיש, גם כן משהו מאוד נפוץ בארץ. וכמובן שיש להם מרתף, תודה מאמן, היי. אז הנה, יש להם גם מרתף, ששם הם מחזיקים את כל מה שהם תופסים ומענים. בנוסף לדברים האלה שלקוחים בעצם בהשאלה מכל סרט, ספר, סדרת טלוויזיה שנגע אי פעם בערפדים, אז הם גם חמושים באזיקי כסף מיוחדים שחושלו בלבן נוזלית רותחת של הר געש. באוגוסט, כן. עכשיו, נכון שהם יכולים לייבא את הדבר הזה, הם לא חייבים להשתמש בהרי הגעש המקומיים שלנו פה בארץ. אבל גם אם דיברנו על דברים שחושבים שאי אפשר להחליק אותם בספרות למבוגרים, אבל בספרות הילדים כאילו זה יכול לעבור, אני לא יודע כמה מכם יודעים מה קורה לכסף בטמפרטורה של לבה, אבל זה קרוב לטמפרטורה שבה הוא פשוט מתעדה והופך לגז. אז זה כנראה אזיקים מאוד אווריריים, ולבה נוזלית רותחת, כמובן שהיא רותחת ונוזלית כי זאת לבה בהגדרתה. אם היא לא הייתה רותחת, היא לא הייתה נוזלית, והיא פשוט הייתה אבן הזו. תמיד טוב לתפוס את האלמנטים האלה בצורה מדויקת, כדי להנחיל את הידע הזה לדורות הבאים. כלומר, יש פה סדרה של קלישאות שבאמת נערמות אחת על השנייה, עוד קלישה ועוד קלישה, ולמרבה הפלא, הספר הזה לא ממש הצליח מסחרית. דוגמה נוספת, ילד בן 14 עובר לעולם פנטסטי, ומגלה איך לא שהוא הנבחר, ועל כתפיו מוטל להציל את כל הקסם בעולם ואת העולם כולו. אבל אין נדס. גם לא, יש שם אנגלוסקסי למדי, והוא מאוהב בשכנתו הצרפתייה, כלומר, הרבה שמות ישראלים במין ספרים שכאלה. זה לא בדיוק נפוץ, אני מניח מתוך איזו מחשבה מאוד מעשית, שכאשר יתרגמו את הספר הזה לאנגלית, זה הרי ברור שיתרגמו אותו לאנגלית, והוא יצליח להיות הארי פוטר הבא, אז שמות כמו דליה או זה, פשוט לא יתרגמו אותו. בכל אופן, כאשר הם הולכים יחדיו הביתה, הם חולפים על פני השכונה, ויש שם גדרות וגינות של השכנים, כמו הסצנה הברברית אמריקאית, שגם כן שכונות כאלה יש לנו בשפע בארץ, אני באתי עכשיו במחת כזאת. וברור שביתו של הגיבור הוא בית פרטי עם יותר מקומה אחת, ובחצר יש עץ שענפיו נושקים לחלון חדרו. ברור גם שעל העץ הזה יש בית עץ, ושאותו ילד יכול להשתמש
ענפים של עץ בשביל לחמוק למטה ולברוח מהבית שלו להרפתקה. אם הרחובות האלה והסצנה הזאת נראית לכם, נשמעות לכם מוכרות, אז שוב, סביר להניח שנפגשתם מהם, שנפגשתם בהם בכל מיני הזדמנויות, אני אישית יכול לספור אולי על אצבע אחת את מספר הבתים שאני ראיתי שדבר כזה יכול להתרחש מהם בארץ, אבל בחול זה דווקא מאוד תופס. טכנית, כיוון שלא אמרתי באיזה ספר מדובר, זה לא יכול להיות ספוילר, אבל יש לי תחושה שלא תופתעו לגלות שבהמשך הגיבור פוגש פיות גנריות, מכשפות גנריות ודרקונים גנריים שגם כן כולם מאוד נפוצים וחלק מהתרבות המקורית שלנו שחוזרת אלפי שנים אחורה מימי התנ"ך. הייתי יכול להמשיך ולתאר לכם עוד ועוד כאלה נרטיבים, אבל נראה לי שנקודה הובנה. בשורה התחתונה לדרקונים, פיות, מכשפות, טרולים ויצורים אחרים מהתרבות האירופית, פשוט אין יותר מדי מה לחפש כאן. לא יותר משל נינג'ות וסמוראים, קאובויים ואינדיאנים או גיבורי על בתחפושות ספנדקס. זה לא ממש עובד. זה לא אומר שזה בלתי אפשרי. אפשרי לעשות דברים כאלה ואפשרי לעשות את הדברים האלה טוב, אבל לכל הפחות קשה מאוד מאוד לגרום לזה לעבוד, וצריך לבצע את זה בצורה מאוד מקצועית ומיומנת, וגם בעזרה של עורך או עורכת מתאימים שיכולים באמת לגרום לזה לקרות. זה משאיר בפני יוצרים מקומיים מספר אפשרויות. האפשרות הראשונה, באמת לנסות ולהתחזות לסופרים זרים, או לפחות לייצר ספרים שמחקים את הנורמות שמקובלות בספרות זרה. שזה אומר בעצם להתחרות עם ספרים אמריקאים ובריטים בשוק שלהם ולכתוב בצורה כל משכנעת שהזהות הישראלית שלהם לא תשנה. שוב, זה לא שזה בלתי אפשרי, זה פשוט מאוד מאוד קשה, וזאת שיטה שמעטים הצליחו בה וגם אז במידה מוגבלת. זה לא במקרה שלא שמענו עדיין על אותו סופר או סופרת שתורגמו לאנגלית וזכו להצלחה כבירה. זה לא משהו שממהר לקרות. בקטגוריה הזאת אני יכול דווקא, אם להזכיר דוגמה שבה זה כן עובד, חלק מהספרים של הסופרת אשכר ארליך בריפמן, שזה סדרת ספרי ווינטר בלו, ילדת פיות, אמרלד ילדת פיות וסיפורים מווינדי דאסט. זה לא במקרה שהשמות האלה מערבים אנגלית, אבל במקרה של בריפמן היא שומרת על אחידות לכל אורך הקורה. כלומר, היא יוצרת איזה משהו שבאותה מידה יכול היה להיכתב בחו"ל ולהיות מתורגם לארץ, והיא לא שוברת, היא לא משחקת או מזגזגת בין המקומי לזר, אלא באמת מייצרת איזשהו מוצר מאוד אחיד ביכולות שלו, כדי זה לא בדיוק אשליה, אבל כדי שהרושם הזר הזה לא יישבר, ובמקרה הזה זה עובד, והיא באמת אחת מהספרות היותר מצליחות בצורת כתיבה הזאת בארץ. דוגמה נוספת זה, כלומר, דרך נוספת ללכת מסביב לזה או לטפל בזה, זה לכתוב בעל זמן ועל מקום. טכניקה שעובדת היטב במעשיות ובשירה וסיפורת קצרות, אבל פחות בנרטיבים יותר ארוכים. לדוגמה, למשל בספרי ילדים לגילה יותר צעירים, כגון סיפורי המכשפה תנינה של נורית זרחי, שתנינה בעצם גרה במעלית ומתקיימת במרחב סיפורי משל עצמה. כלומר, מכיוון שזה איזשהו מרחב סיפורי שמתרחש בזמן של עצמו ובמקום של עצמו, הוא לא חייב להיות מקושר לכאן ועכשיו, ואז אנחנו כן יכולים לקחת כל מיני אלמנטים שאולי הם מוכרים מבחוץ, אבל מכיוון שאנחנו מחזיקים אותם במעין לימבו, בסביבה מאוד מוגנת שכזאת, אז אפשר לעשות את זה, ואפילו בהצלחה. הדרך השלישית היא להכיר בזרות של האלמנטים הפופולריים לתרבות המקומית, להסביר את הנוכחות שלהם ואפילו להשתמש בהם ככלי סיפורי. כלומר, המפגש הזה של הזר והמקומי יכול להיות מאוד מרתק, כאשר לא מנסים לטאטא אותו מתחת לשטיח, אלא מתייחסים אליו ואפילו משתמשים בו, ואפשר להשיג עם זה דברים מרתקים. בקטגוריה הזאת יש למשל את המכשפה מרחוב מלצ'ק 3 של גדי טאוג,
או דוגמה שחביבה עליי במיוחד, ילדי בית הזכוכית של יעל פורמן, ששם היא מצליחה להביא הסבר מרתק כדי להביא בני ובנות ים לישראל. נכון שדווקא הנושא של בני ובנות ים, יש לזה תקדימים בתרבות היהודית, אבל זה עדיין לא חלק מהותי כמו שהוא מהותי ביצירות שמגיעות מחו"ל, מאגדות מעשיות כמו בת הים הקטנה, זה לא עובד באותה צורה, אבל היא בעצם הצליחה למצוא איזושהי דרך שבאופן טכנולוגי כן הובאו בני ובנות ים, ניצרו, ומשתמשת באותה התאמה, באותו מרווח, בצורה מרתקת בשביל להגיד איזושהי אמירה, וזאת אמירה ערכית שחורגת מעבר לרמה של היי, הנה סיפורים בנות ים. בשני המקרים אגב, לא טאו ולא פורמן מנסים לרקוד על שתי החתונות, או לחמוק באופן כלשהו מן הכאן ועכשיו. השמות של הדמויות שלהם הם שמות מקומיים, שמות מזוהים, וזה כאילו האופן שבו הם מחברים את האלמנטים האלה בלי לנסות לחמוק מההתמודדות הזאת, זה מה שעושה את האמירות שלהם לכל מעניינות, זה מרתקות. הדרך הרביעית זה למצוא ולפתח קול מקומי חדש. ודווקא בתחום הזה, תודה, ודווקא בתחום הזה ספרות הנוער יותר מצליחה לעשות דברים מאוד מעניינים. וזה אומר בעצם לוותר מראש על הרכיבים הזרים ולשאוב מן התרבות וההיסטוריה המקומית. בקטגוריה הזאת יש למשל את הלוויתן מבבל של הגר ינאי, סדרת הספרים הלב הקבור של שמעון הדף, אלמה של רוני אשכול, כולם שואבים מן המיתוס המקומי, בין אם מדובר במיתולוגיה בבלית, שומרית ויהודית במקרה של הלוויתן מבבל, מיתולוגיה מקראית ותנכית במקרה של הלב הקבור, או אלמה שמעז לשאוב השראה מן הקבלה היהודית. ובעצם, כשחושבים על זה, למה לא? זה שלנו. למה לא להשתמש בזה? גם אם לכל אחד מהספרים הללו יש גם חולשות, הרי שלדעתי הם סמנים ראשונים וחיוביים למגמה שתוסיף להתפתח. האם ספרים כאלה יעניקו לכותביהם את התואר טולקין או רולינג הבאים? האם הם יעניקו להם תהילה וממון רב? סביר להניח שלא. אבל שוק צרכני הפנטזיה בישראל קטן משמעותית מזה שבחול ולא ניתן להתכחש לכך, לכן אולי כדאי להעריך מחדש גם את המונח הצלחה וכיצד מגדירים אותו. יכול להיות שבארץ לא ניתן להתעשר או אפילו להתפרנס בלבד מכתיבת ספרי ילדים ונוער, ומה בכך? האם להעדיף לפעול מתוך המקומי, המובן והאמיתי לנו, במקום לנסות ולשחק במגרש בו החוקים מבטיחים הפסד כמעט ודאי ליוצרים זרים? לסיכום, אני רוצה לסיים בפרפרזה על מילותיו של שמעון הדף, שכתב: אז מה איפה פירושה של כתיבת פנטזיה בעברית? כלומר, בלשון הקשורה, קשר בא להינתק לתרבות מוגדרת עם מסורות ועבר אדום. אין כל טעם בהעתקת מבנים ומוטיבים מספרות הפנטזיה העולמית. באזור שלנו לא צמחו יערות פרא אפלים שבהם קבעו להם אלפים ופיקסים ונימפות וגמדים את ארמונותיהם, מעריהם ומערותיהם. המחשבים של ארצות קדם לא היו צאצאי הדרואידים. הכישוף שלהם לא נסמך על רונות וקורבנות לאלי הסערה. לכותב הפנטזיה הישראלי הצעיר יש זכות היתר של החלוץ. הוא עומד בשערי ממלכה עתיקה, מרתקת, וכל מה שעליו לעשות הוא להושיט יד ולשאול את רצונו. תודה.